שלום ליאור, דוקטור לייבו, מה שלומך? היי דוקטור נדו, אנחנו נפגשים שוב. חשבתי שמאוד מעניין לדבר על הדיוק במקצוע שלנו. האם דיוק הוא חשוב, ואיך אנחנו יכולים להיות מדויקים יותר. אז אתה יודע, כירורגיה פלסטית תמיד מדברים כמקצוע כזה של גובל בין רפואה לאומנות. ובאמנות דיוק אולי זה לא הדבר הכי חשוב, אז בוא תגיד לי מה אתה. תראי, אני הרבה פעמים אומר למטופלות שיש משהו סימטרי באסימטריה, אבל שבאמת אנחנו מדברים על דיוק, אני חושב שבהזרקת חומרים זה כן חשוב, במיוחד שאנחנו מזריקים למשל בוטוקס, כן. שהוא סוג של רעלן שאנחנו רוצים לדייק בכמויות שלו, אבל... מסכימה איתך לחלוטין, זאת אומרת, אני חושבת שיש בראייה אסתטית יש משהו מאוד אמנותי, מצד שני אנחנו עוסקים ברפואה, ורפואה זה מקצוע שהולך, שמודד מיליגרמים, גרמים, יחידות. במיוחד שאנחנו מזריקים למטופלת את אותם יחידות. נכון מאוד, וכשאנחנו מדברים על בוטוליניום טוקסין, שרק להסביר, כי אנשים הרבה פעמים לא מבינים את זה, באים באותו אנשים מאוד, תשימי לי בוטוקס לשפתיים, או... צריך נפח פה. בדיוק, או כמה מזריקים של בוטוקס שמת, אז אולי זו הזדמנות מאוד טובה בעצם להסביר לאנשים שוב, שחומרי מילוי הם באים ביחידות מוכנות. בוא נפתח את זה, בוא נראה. בוא נפתח את זה, בעצם מדובר פה על מזרק שמכיל 1 מיליליטר של חומר מילוי, ככה הוא נראה, וזה חומר מילוי, זה כשאנחנו מדברים על כל מה שקשור בדרך כלל לחלק האמצעי והתחתון של הפנים. הוא אינו משתק שרירים, בגדול הוא רק מוסיף נפחים. נכון. או משפר את איכות האור, לצורך העניין. לעומת זאת, כשאנחנו מדברים על קמטי הבאה בחלק העליון של הפנים, אנחנו מדברים בבוטוליניום טוקסין, ופה הדיוק הוא באמת מאוד מאוד חשוב. אני פחות אוהבת לקרוא לבוטוקס או בוטוליניום טוקסין רעלן, למרות שאני קוראת לזה תרופה. כמו שכשלוקחים אנטיביוטיקה. מלחיץ טעם טופלות קצת, כן. נכון, אז אני מנסה קצת להרפות את הלחץ הזה, כמו שכל תרופה נמדדת במיליגרמים, או בכל כדור מכיל ככה וככה מיליגרמים, פה אנחנו מדברים על יחידות. ופה יש באמת משמעות מאוד גדולה, כמה יחידות מזריקים, ויש מינונים סטנדרטיים, ולפעמים יש פנים אסימטריות או פחות סימטריות שדורשות איזושהי וריאביליות, איזשהו שינוי ביחידות, ואז לכן יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לדיוק. אז אחד המכשירים שנכנסו, מכשירי הזרקה שנכנסו בשנים... רק לציין, אבל לפני, סליחה, עד היום הזרקנו ידנית עם מזרק לפי שנתות, לפי היחידות, ואנחנו תמיד התאמנו את זה לפי האזורים שאנחנו רוצים להזריק. מדויק לחלוטין, ונכון, וכל רופא משתמש במזרק אחר, ויש היום איזשהו אמצעי נוסף, שמשפר באופן משמעותי את דיוק ההזרקה, קוראים לזה ג'ובפן, זה איזשהו מזרק אוטומטי. מה שבעצם עשיתי פה, הכנסתי מזרק סטנדרטי שמשתמשים בו להזרקה של בוטוקס, הכנסתי אותו לתוך הג'ובפן, לתוך המתקן הזה, ועכשיו אני יכולה להיות מדויקת ב-100% בכמויות היחידות של בוטוליניום טוקסין שאני מזריקה. זה לא השימוש היחידי של ג'ובפן, אפשר להזריק באמצעותו חומר הרדמה. יש פרוצדורות שאנחנו מרדימים את האזור לפני הביצוע שלהם, וגם כאן ג'ובפן איזשהו אמצעי שמאפשר הזרקה מאוד מדויקת, ומה שמאוד מפתיע אותי, הרבה פחות כואבת. אין לי הסבר טוב, אבל חומרי הרדמה למשל, זה חומרים כואבים. כשמזרקים אותם בג'ובפן, הפציינטים כמעט לא מתלוננים. אני מניח בגלל שזה בכמות קטנה יחסית ואיטית יחסית, כמו שהרבה פעמים מזריקים חומרי הרדמה מהר, מה שאני רואה, מהר וקצת יותר אגרסיבי, זה נורא כואב. אם מזריקים לאט ובכמות מדודה, זה פחות כואב משמעותי. אז הנה, רק מצאתי לנכון פה להביא עוד איזושהי טכנולוגיה שמאפשרת לנו להעניק לפציינטים שלנו טיפול טוב, מדויק, ויותר בניחותא. יותר בניחותא, כי בסופו של דבר, אם הם זוכרות מהטיפול את הכאב, הם לא יחזרו יותר לטיפול הזה. זה נכון, אנחנו רוצים שהטיפול יהיה כמה שאפשר יותר נעים. תודה רבה, מרינה. כיף גדול כרגיל.